שלום וברכה, התבקשתי על ידי ידידי הרב הגאון מעוז מירדול, הרב אברהם סולין שליטה, יוזם הקבוצה הזאת שממש מעזירים עטרה ליושנה, וביקש ממני לבאר איך נהגו בימי בין המצרים במרוקו. כמו שאמרתי פעם, קשה מאוד להגדיר את כל מנהגי מרוקו, שיש מנהג אחד. הרי ידוע שהיו כמה קהילות, בפרט שתי קהילות גדולות, קהילות התושבים וקהילות המגורשים. וזה השפיע קצת או הרבה על ענייני הלכה או מנהגים שונים. על כל פנים נתמקד עכשיו איך נהגו בבין המצרים. אז ידוע שקראו בפי כולם, 17 בתמוז היה נקרא תשעה באב הקטן, ויום תשעה באב היה נקרא תשעה באב הגדול. כמובן במרוקו מאוד החמירו על ענייני אבלות. לא כמו שכתוב, שאמרו הפוסקים שבענייני אבלות הולכים לקולה, אבל שם באמת הלכו לחומרה. אז נלך שלב שלב. לגבי תספורת, אז ידוע שהמקור בגמרא בתענית בדף כ"ו, בכלל שם מדובר עניין תספורת, וגם נפסק להלכה בשולחן ערוך אורח חיים תקנ"א, סעיף ג' ועוד, שמובן ברור ממרן שלא מסתפרים רק שבוע שחלבו תשעה באב. אבל כבר העידו גדולי חכמי מרוקו, ובראשם מורנו ורבנו הרב שלום משאש בתשובות שמש ומגן חלק ג' אורח חיים סימן נ"ד. שם הביא ברור שמה שנהגו שאסור להסתפר שבוע שחלבו תשעה באב, אמנם באמת הרבה רובם של אנשים לא הסתפרו מראש חודש ואילך, וכמה אנשים לא הסתפרו רק בשבוע שחלבו תשעה באב. אז בדרך כלל הרבה תלמידי חכמים נהגו כמו אריז"ל שלא להסתפר מ-17 בתמוז עד אחרי תשעה באב. המון העם נהגו שלא להסתפר מראש חודש אב בכלל עד לאחר תשעה באב. ואנשים שעבדו, אנשים שהיה קשה להם, אז לא הסתפרו רק שבוע שחלבו תשעה באב. כמו מה שמובא, כל הטעם למה מראש חודש אב, כדי שייכנס ליום תשעה באב יהיה נראה כאבל. הרי אבלות, סימן הזקן, אדם לא מגולח, זה סימן של אבלות. אז אם באמת כמו השנה, שבוע שחלבו תשעה באב זה רק 3 ימים, אז זה לא נראה כל כך. או לפעמים תשעה באב זה ביום ראשון, חל ביום ראשון, אז לא נראה כל כך. אז בדרך כלל נהגו כמו מראש חודש אב ואילך. היום דיברתי עם מורנו ורבנו בעטרת ראשנו הרב הגאון הגדול, הרב דוד סבח שליטה, ושוחחנו על זה שבמרקש ועוד הרבה מהתושבים מהכפרים ובפרט תלמידי חכמים של האזור החמירו שלא להסתפר ולהתגלח מ-17 בתמוז עד לאחר תשעה באב. ידוע גם כן שיטת הויאמר יצחק רבי יצחק בן וליד עליו השלום שנהגו מ-17 בתמוז עד לאחר תשעה באב שלא להסתפר. אני הזדמנתי בעיר טטואן לפני הרבה שנים, קרוב ל-40 שנה, בתקופה הזאת, זאת אומרת בתקופה של 17 בתמוז של בין המצרים, זה היה לפני ראש חודש, והיו עדיין תלמידי חכמים שם, הרב אברהם ביבאס עליו השלום הדיין ועוד תלמידי חכמים חשובים, וכמעט כל המניין, כמעט כל הקהל, כולם היו עם זקן שלא התגלחו. אז זה בדרך כלל היה מנהג, שהיו 3 מנהגים באמת, אבל רובה דרובה החמירו מראש חודש אב עד לאחר תשעה באב. זה לגבי תספורת. עכשיו לגבי
מנגנה של הטעמים של הפטרות של 3 דפורענותא, גם רבי שלום, הרב השלום מביא את זה בחלק ד' בשאלות ותשובות שמש ומגן חלק ד', סימן עין זין, וכותב שם ברור שהמנהג היה לשנות את המנגינה, לשנות את הטעמים, היו טעמים מיוחדים, אותם הטעמים אבל בצורה אחרת, ולא חששו בכלל לסימן אבלות בשבת, והיה שאמרו את הפסוקים בסוף, ובסוף היו משנים, כשמגיעים הפסוקים של נחמה, אז משנים וחוזרים לטעמים הרגילים שאנחנו אומרים בכל שבת. פעם הזדמנתי, לפני הרבה שנים הייתי באשדוד, התפללתי באיזה בית כנסת ברוך השם של יוצאי מרוקו, זה היה בין המצרים, וכיבדו אותי בקריאת ההפטרה, וקראתי את ההפטרה כמו שאנחנו נוהגים עם המנגינה המיוחדת. כשסיימתי, היה שם איזה תלמיד חכם, שהיה מיוצאי סופרו, היה מורה, היה מלמד במרוקו, בתלמוד תורה וגם באוצר החסידים, היה תלמיד חכם זקן, ובא, קפץ עליי, ממש בפני כולם, נשק אותי ואמר, ירבו כמוך בישראל. הוא אמר שזה שנים, מי שעזב מרוקו לא שמע את ההפטרה כזאת, שנים. אז אנחנו באמת נוהגים ולא חוששים בכלל. עכשיו, כמובן, אין עושים חתונות, לא נושאים נשים מ-17 בתמוז עד לאחר 9 באב, עד אחר 10 באב. היה ממש רושמי נישואין, הספרא דדיינה שרושמים את הנישואין, לא היו עושים את זה בכלל, לא היה בכלל עניין של לעשות חתונות בין המצרים. גם במונטריאול אנחנו נוהגים כך, שבכלל לא עושים, לא הולכים חתונות בין המצרים. טוב, ידוע פסק של הרב עובדיה, ממש פוסק הדור, זכות יגן עלינו, שהוא כן מתיר, וכל מיני טעמים, וזה טוב, בארץ הרבה מתירים לספרדים, אבל אנחנו נוהגים באמת שלא לשאת אישה בבין המצרים. עכשיו לגבי ברכת שהחיינו. לגבי ברכת שהחיינו מובא בקיצור של רבי ברוך טולדנו, שאנחנו נוהגים שלא לברך ברכת שהחיינו כמו אריזל וברכי יוסף, כמו החידה, שבאמת אומרים שלא ראוי ולא נכון לברך ברכת שהחיינו, על כן נמנעו לאכול פרי חדש, וגם לא לבשו בגדים חדשים בכלל, אפילו בגדים פשוטים שלא מברכים עליהם ברכת שהחיינו, לא קנו ולא לבשו בגדים חדשים בכלל. וכמובן, אם יש ברית מילה או פדיון הבן, כן בירכו ברכת שהחיינו, שלא לעבור על המצווה של הברכה, אבל חוץ מזה לא בירכו ברכת שהחיינו. עכשיו לגבי ראש חודש שבת מברכים ראש חודש אב, המנהג הוא שלא לומר את היהי רצון, ורק אומרים, מתחילים מה שכתוב שם מחדש חודשים, מדלגים על כל היהי רצון, מחדש חודשים, ואחרי זה אומר מי שעשה ניסים לאבותינו, ואומרים חודש אב הרחמן. אז זה בדרך כלל מה שנהגו בבין המצרים. בעזרת השם עוד יבואו שיעורים בקיצור לגבי מראש חודש אב ואילך וגם יום 9 באב, בעזרת השם נראה ללבן עוד כמה מנהגים. מעניין שאני חוזר לעניין תספורת, שמובא גם שיוצאי ג'רבה וגם בכלל בתוניס גם כן הרבה החמירו שלא להסתפר מ-17 בתמוז, כך מובא, כמובן הרמ"א מביא את זה, אבל ככה מובא באוספרים מברית כהונה, שם מובא מנהג תוניס ואלג'יר גם שהחמירו לא להסתפר, וגם מביא שמה על פי מארי עייש שלא להסתפר מראש חודש אב. אני חוזר על זה שהיה באמת המנהג הנפוץ יותר. אז בעזרת השם שלא נצטרך לכל זה, יהפוך הקדוש ברוך הוא את אותם הימים לששון ולשמחה, בעזרת השם,
ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה, ונזכה שבני בית המקדש מרבי ימינו, אמן ואמן.